איך יכול להיות שאנשים משלמים חיים שלמים את הפוליסות האלה, וברגע האמת הם הולכים ולא פעם ממשכנים את הבית או לוקחים הלוואות כדי לשרוד? ערב טוב אורן. ערב טוב. אז בוא נתחיל מהבייסיק. נתחיל מהבייסיק. לפני כן אני אתקן משהו קטן שאתה אמרת. אנשים אינטואיטיבית חושבים שהביטוח הסיעודי מיועד לאנשים בגילאים המבוגרים, שמן הסתם זה גם נכון, אבל הביטוחים הסיעודיים גם נותנים מענה גם לילדים בגיל הרך עם מחלות, שבין היתר אנחנו מכירים את המחלה המוכרת של אוטיזם. יש ילדים שהם על הרצף האוטיסטי שהם בתפקוד נמוך, והביטוח הסיעודי נותן גם מענה חודשי כספי לילדים על הרצף. אז בוא נגדיר רגע, מה זה בכלל מצב סיעודי? כי אני מבחינתי כשאני עם שפעת, אני במצב סיעודי, אז בוא ננסה להקל על ה... אז ההגדרה המוכרת בפוליסות הביטוח של קופות החולים, שאנחנו כרגע מדברים עליהן, ובכלל בפוליסות הפרטיות והפוליסות שאנחנו מכירים, זה בעצם להיות, המבוטח הוא מוגבל ב3 מתוך 6 פעולות יומיומיות, פעולות הכי בסיסיות, שזה לקום ולשכב, ניידות בתוך הבית. או ממש ללכת. בדיוק. אוכל, אכילה ושתייה, שליטה על סוגרים, ויש הגדרה נוספת שהיא אלטרנטיבית למעשה, שהיא נקראת תשוש נפש, שאם אתה סובל מאיזושהי ירידה קוגניטיבית, דמנציה, אלצהיימר ודומה. ואז אנחנו מכירים בסיטואציה הזאת שהיא לעצמה מספיקה כדי להכיר במבוטח כסיעודי.